היום ברוך השם הייתה לנו חגיגת הכנסת ספר תורה מאוד מרגשת. הספר תורה הזה נתרם על ידי משפחת לקישבילי מנכבדי המשפחות אצלנו בקהילה לעילוי נשמת האימא שלהם גברת מרים זיכרונה לברכה שנפטרה לפני שנה. ובהשגחה פרטית אתמול שמעתי סיפור מאוד מיוחד ומרגש. לפני עשרות שנים שליח צעיר של הרבי מלובביץ' פתח בית חב"ד חדש באזור ניו יורק. ולא היה להם עדיין ספר תורה משלהם. כל שבת הם היו צריכים להשיל ולשבור את הראש מאיפה להשיג. היו שבועות שהם גם לא הצליחו להשיג ספר תורה. אחת מנשות הקהילה נורא כאבה את המצב הזה והיא החליטה שהיא תיגש לבקש מהרבי מלובביץ' שיברך אותם שיהיה להם ספר תורה משלהם. יום ראשון אחד היא ובעלה הגיעו ל-770 בית מדרשו של הרבי וחיכו בתור לחלוקת הדולרים המפורסמת, ואז שהגיע התור שלהם היא ניגשה אל הרבי ואמרה לו תברך אותנו שיהיה לנו ספר תורה משלנו לבית חב"ד החדש. הרבי נתן לה דולר ואז נתן לה עוד דולר ואמר לה את הדולר השני שימי בקופת צדקה בקליפורניה. איך שהיא יצאה מ-770 היא הייתה מאוד מאוכזבת. היא אמרה לבעלה, הרבי לא בירך אותי למה שביקשתי. בעלה אמר לה, תראי, אולי את לא היית מספיק ברורה, אולי הרבי לא ממש הבין מה את רוצה, אבל תמשיכי את החיים קדימה, יהיה בסדר. אבל אותה גברת לא הייתה רגועה. היא אמרה, אם הרבי אמר שאני צריכה לשים את הדולר הזה בקופת צדקה בקליפורניה, ככה אעשה. וטסה לקליפורניה, ללוס אנג'לס, שמה את הדולר בקופת צדקה, אז היא נזכרה שיש לה חברה מלפני הרבה שנים שהייתה פעם מורה שלה. ניגשה לטלפון הציבורי, התקשרה אל אותה מורה ואמרה לה, אני פה בלוס אנג'לס. המורה כל כך שמחה לשמוע, אמרה, בוא אליי הביתה, נשב לקפה. ישבו יחד, ואז המורה שואלת את אותה גברת, תגידי, לכמה זמן באת? למה באת? ואותה גברת ענתה תשובות לא ברורות. אז המורה אומרת לה, אני רואה שאת מתחמקת, תהיתי גלויה, למה באת לפה? אז אותה גברת אמרה, האמת שאני מאוד מתביישת, כי הייתי אצל הרבי מלובביץ' כדי לבקש ברכה, שיהיה לנו ספר תורה משלנו בקהילה, והוא נתן לי דולר כדי לשים את זה בקופת צדקה בקליפורניה, אז לכן באתי לפה. כשהמורה שמעה את זה, התחילה לבכות. בכי מאוד מאוד כואב. והגברת שואלת אותה, מה קרה? אז היא אומרת לה, אני רוצה לספר לך משהו אישי. לפני 12.5 שנה, נולד לי תינוק. זמן קצר לאחר הלידה, התינוק הזה מת לי בידיים. הייתי גמורה. הייתי כל כך כאובה. הסתכלתי על התינוק המת ואמרתי, כל כך עצוב לי שהילד הזה לא יזכה לחגוג בר מצווה וכן הלאה. אבל אז אמרתי בלבי, אני אדאג להנציח את נשמתו של התינוק הזה. ו-13 שנה לאחר פטירתו של הילד הזה, אני אתרום ספר תורה חדש לבית כנסת שצריכים בו ספר תורה. ואני חייבת להגיד לך שעברו 12.5 שנים ואני שכחתי מההבטחה הזו. ועכשיו את הזכרת לי. אז תודה רבה לך, כי בעזרת השם בעוד חצי שנה, בדיוק 13 שנה מפטירתו של הילד, אני אתרום לכם ספר תורה חדש. והספר תורה הזה עד היום קוראים בו כל שבת באותו בית חב"ד. בפרשת השבוע אנחנו קוראים על שינוי השם של יעקב לישראל, על ידי המלאך שנאבק איתו. ישראל זה השם של כולנו, עם ישראל. ובשם ישראל יש הרבה סודות. ישראל זה גם ראשי תיבות, יש 60 ריבו אותיות לתורה. זאת אומרת, כל יהודי הוא כמו אות בספר התורה. כל נשמה זה דבר כל כך מיוחד. ואם אות אחת דגומה, זה פוגם בכל הכללות של הספר תורה. פה אנחנו רואים כמה אנחנו צריכים לשמור על אחדות והאהבה בינינו. אנחנו ביום שלישי גם כן חוגגים את ראש השנה לחסידות וחג הגאולה יוטט כסלב. בעל התניה שלימד אותנו שאחת היסודות המרכזיים בעבודת השם זה ואהבת לרעך כמוך. לאהוב אחד את השני, כי להבין שלכל יהודי יש חלק אלוקה ממעל ממש, יש בתוכו חלק מאלוקים, וכל אחד זה עולם ומלואו.
אז שאלוקים יעזור, שנאהב אחד את השני, ושתהיה לנו שנה טובה בדרכי החסידות ובלימוד החסידות, נכתב ונכתב. שבת שלום.